אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, להמשיך מחדש בשביל החיים, בהגשת עתליה אוברמן. ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, לצפייה והאזנה באתר, בפייסבוק וב-106 FM. ברוכים הבאים לרדיו החברתי הראשון, יום רביעי, 3 בצהריים. אני מתרגשת ברמות על, כמו שהתרגשתי לפני כמה וכמה שנים. אנחנו בתוכנית חדשה שלי, שנקראת להמשיך מחדש בשביל החיים. אנחנו נדבר על המשכיות, על שינויים, על ערכים, על אחריות, אחריות אישית. בכלל, מה זה אומר לעשות שינוי? איך עושים שינוי? וכמה כדאי, או אולי לא, כדאי לעשות שינויים. אז המקום הזה של הרדיו החברתי הראשון, הוא פשוט המקום שנותן לכל אחד את הכוח להאמין באנשים, להקשיב, להמשיך מחדש, כמו מסע של חיים שעוברים גם בעליות, גם בירידות. לפעמים אנחנו צריכים לעצור ולהגיד, לנשום ולהגיד, רגע, מה אני עושה עם הדבר הזה שקרה לי פתאום בחיים? ותמיד קוראים פתאום בחיים משהו. התוכנית הזאת תהיה פעם בשבועיים, בימי רביעי, בשעה 3. מדי פעם אני אזמין לפה אנשים, נשים, שידברו על ערכים, על הדברים שחשובים להם באמת בחיים. אנחנו תמיד לקשר את זה לחיים עצמם, לשביל של החיים, או בשביל החיים עצמם. תמיד תהיה פה מוזיקה, אני מאוד אוהבת מוזיקה, מוזיקה ישראלית. אז היום אני אמרתי לכם כבר שאני מראיינת את עצמי, אני אדבר על עצמי, למה עשיתי את השינוי הזה, ואיך אחרי שנה של הפסקה של הרדיו וחזרתי בעצם בדרך אחרת. אז כל השירים שאני אשים הם שירים שאני בחרתי אותם, לכל שיר יש משמעות, ואנחנו נתחיל מעכשיו. הולכת של משי קליינשטיין, צצי ממקום למקום, הולכת, את מי נפגוש היום, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לחשוב על החיים האלה. יש בחיים האלה עליות וירידות לכולנו. אני רוצה לשתף אתכם על העליות והירידות, או העלייה והירידה שהייתה לי בתקופה האחרונה. לא פשוט לדבר על זה, אבל אני אדבר על זה, כי אני מאמינה בשינויים, אני מאמינה בזה שאנשים מקשיבים וחושבים, רגע, אם עתליה עשתה שינוי, אולי גם אני יכול לעשות. זה לא צריך לפגוע בשום דבר. ככה אני רואה את זה וככה אני חושבת את זה. אז זה היה ככה. עד אוקטובר או נובמבר או דצמבר אפילו, 23, אני שידרתי ברדיו חברתי 3 שנים בתוכנית הזדמנות להמשיך מחדש. תוכנית שהייתה מעניינת, מהממת, תמיד הזמנתי אנשים, זה עשה אותי מאוד מקצועית, מראיינת, מצוינת, למדתי לראיין, ואני לא צריכה להגיד לכם מה קרה מאוקטובר 23, אבל לאט לאט הרגשתי שזהו, אני לא יכולה יותר לשדר. אני לא מעניין אותי יותר להזמין אנשים, לא מעניין אותי יותר לדבר על החיים היפים, החיים עצמם. ממש לא מעניין אותי, אני גם לא מסוגלת. לאט לאט הלכתי ושקעתי. אני מודה שהלכתי ושקעתי. והייתי כמעט עם השמיכה מעל הראש להגיד, די, עד כאן. אני לא יכולה יותר, נמאס לי, אני לא מצליחה לשווק, אני לא מצליחה לדבר, אני לא מצליחה לעשות כלום. די, אני רוצה לשכב מתחת לשמיכה, עם הראש מתחת לשמיכה, ותשחררו אותי. די, תשחררו אותי, לא רוצה יותר שום דבר. כמה אפשר לעשות את זה אבל? מישהו היה צריך להציל אותי מעצמי. אז מי הבן אדם היחיד שיכול להציל אותי מעצמי? אני, את עצמי בלית ברירה, עם כל הקשיים.
ישבתי וחשבתי ואמרתי, רגע, מה אני יודעת לעשות? נכון שאני בעלת עסק, ואני יודעת לראיין נשים, ואני יודעת לדבר על נשים, ואני יודעת לעזור לאנשים לפרוץ ולהתקדם ולעשות, נפלא. אני יודעת לעשות את זה נפלא. אנשים יודעים גם שאני יודעת לעשות את זה נפלא. אבל זה הפסיק לעניין אותי. לא שהפסיק לעניין אותי, אני פשוט לא הייתי מסוגלת להתעניין בשום דבר חוץ מאשר בעצמי. ואז הזכרתי שעוד בקורונה, שגם כבר מאז החיים היו לא מי יודע מה, שדיברתי על ערכים ואמרתי שהגיע הזמן, באמת הגיע הזמן, איכשהו להחזיר את הערכיות של החיים לחיים עצמם. אז מה זה הערכיות הזאת? מה זה הערכים? הרי כולנו ערכיים, אבל לא. יש כאלה שרואים ערכים בצורה אחרת לגמרי. ערכים זה מצפון שלנו. אני לא רוצה לדבר על מה שקורה בחיים האלה, בפוליטיקה, אבל כן, אני חושבת שגם בחינוך, וגם עם ילדים קטנים, ואני נמצאת בתוך המערכות, יש איזשהו זילות בערכים, במי אני, בלתת כבוד, בערך של מורה, בערך של מי שנותן ידע ומלמד ידע. ואמרתי כבר בזמן הקורונה שדי, הגיע הזמן, אני באה מחינוך, אני אשת חינוך בעברי, והגיע הזמן להחזיר את החינוך לחינוך. ואמרתי, וואלה, משרד החינוך חייב לקבל אנשים כמוני. אז בסדר, כמו שאמרתי את זה, ככה גם נזכרתי בזה, ככה גם השארתי את זה, וככה עזבתי את זה, כמו שאני עושה הרבה דברים בחיים. כי לא התאים לי, בסדר, אז אם היו מזמינים אותי, הייתי הולכת אולי ללמד, אבל לא, אף אחד לא הזמין אותי. לא עשיתי עם זה שום דבר, רק שלחתי שני בנים מדהימים להיות מורים בחינוך, בתיכונים, שזה גם איזשהו ערך שאני יכולה לתפוח לי על הכתפיים ולהגיד, את באמת חינכת גם נכון, עד שהגיעה שנה שעברה. שאז באמת, די, לא יכולתי יותר. ויום אחד הרמתי טלפון, ואמרתי לאחד מבתי הספר בקריית אונו, ואמרתי, היי, אני רוצה להביא את עצמי לתוך המערכת, לדבר ערכים. כי ערכים זה המצפון החברתי והאישי שיש לכל אחד. כל אחד בוחר לעצמו את המצפון שלו. כל אחד יש לו את הדרך שלו. אם זה מהעבר, אם זה מההורים, אם זה מהבית, אם זה משינויים שקורים בחיים. אבל כולם יש את המצפון הזה, את הערכים האלה. לבחון מה אני רוצה לעשות. ובאמת, בהפתעה גדולה, או לא, קיבל אותי המנהל של בית ספר. אמר לי, מעניין. זה קיבל אותי המנהל בבית ספר הדמוקרטי בקריית אונו. ומשם אנחנו נמשיך הלאה. שלמה ארצי ואברהם טל, בשיר אלוהי, אחד השירים שמחברים אותי לעצמי. שיר מדהים לדעתי. זהו, אז אנחנו הגענו לנקודה הזאת בהפתעה, שהחלטתי שנותן את עצמי את המתנה, לצאת מתוך השמיכה, בשמיכה מעל הראש, והולכת להיות חלק מבית ספר דמוקרטי. וואו. זה תמיד החלום שלי, דרך אגב, להיות בדמוקרטי. לא יודעת שיש בית ספר כזה בקריית אונו, מסתבר שיש 26 שנה בקריית אונו בית ספר כזה. הייתי יודעת איתי, אולי שולחת את הילדים שלי לבית ספר כזה, כי אני באמת מאמינה בדמוקרטיה. אני מאמינה שא' חנוך לנער הפי דרכו, ואתם יודעים את זה. ובאמת, ללכת עם מה שיש לך בתוך עצמך, ועם זה לכוון את הדרך. אם מתאים לך לצייר, אז תצייר. אם מתאים לך ללמוד מתמטיקה, תלמד מתמטיקה. הכל אפשר לעשות בהתאם למי שאתה ומה שאתה. אני מאוד מאמינה בשיתוף, בפעולה המשותפת, בשיתוף אחד עם השני,
ופתאום הגעתי לבית ספר, אני נמצאת בכיתות של ג' ד', שגם זה קצת הזוי מבחינתי, כי אני באה מחטיבות ביניים, אבל פתאום אני מגלה את היכולות של ילדים קטנים, כיתה ג', שהם בוחרים כל יום מחדש מה לעשות, מה ללמוד, איך ללמוד, האם להיכנס לשיעור, לא להיכנס לשיעור. מותר להם הכל, הם מבינים את כל התקשורת מהצדדים. הם משתפים פעולה אחד עם השני, הם יושבים בפרלמנטים ומחליטים. אחד הדברים שמאוד צחקתי מהם, אבל זה ממש לא מצחיק, אלא זה ממש אמיתי ומקצועי, זה שיש דפי תביעה. מה זה אומר דפי תביעה? זה אומר שילד או מורה או מישהו יכול לתבוע ממש מישהו אחר, כי הוא הרביץ או כי הוא עשה לו, כי הוא נגע לו, כזה. ילדים בבית ספר? ברור. ואז יש גם אפשרות של גישור. בבית ספר? כן, לכל אחד יש את האחריות האישית שלו, על עצמו, על החברים שלו, על הלימודים שלו, על הכיתה שלו. זה לא, אני לא מכירה כזה דבר. זה מרגש ממש. אז זה אחד השינויים שעשיתי, לקח לי המון זמן להבין ולגלות את האמת הזאת. שכן, אני עדיין עצמאית, אבל אני נותנת לעצמי את המקום של מסגרת, של לקום בבוקר, של לדעת שאני הולכת לבית ספר, ושאני חוזרת מבית ספר, והכל בסדר. אני לא צריכה להתבייש בשום דבר. אני מודה שהתביישתי בהתחלה. אני לא צריכה לדווח שום דבר. ואני מודה שבזמן האחרון אני גם נהנית מזה. אז מה זה אומר נהנית? מה? אני לא אחזור להיות עצמית? בוודאי שכן. אבל אני נהנית בהתייחסות לכל אחד ואחד, מההסתכלות של הילדים אליי. אני מקבלת המון כוחות. אני לא ידעתי איך להודות בדברים האלה. אני מודה שאני מודה בזה. אני מודה שאני נהנית מזה. ואחת הסיבות שאני פה בשידור הזה, שאני מדברת עם עצמי, על עצמי, זה שכל אחד, בכל נקודת זמן, יכול להקשיב לעצמו. לא יכול, צריך להקשיב לעצמו, ולהבין שלפעמים הדרך היא קצת שונה. הדרך היא אותה דרך, אבל באי לעשות אותה בדרך אחרת. וזה בסדר, וזה מותר. הדרך שלי היא להתוות דרך לנשים, לאנשים, להכל. אבל התחלתי עם זה בהוראה, בלפני, לא נעים להגיד, אבל לפני 40 שנה, 45 שנה, למדתי הוראה. עשיתי עם זה המון בחיים שלי, ועדיין אני בתוך זה. אז פעם אני מורה לחיים של נשים, ופעם אני מורה לחיים של תלמידים בכיתה ג' וד' שלומדים מהם החיים האמיתיים עכשיו. וזה מקסים. ואני צריכה ממש לקבל את זה. אז אני מודה שאם לא הייתי עושה את השידור הזה, הייתי חוזרת והולכת עם לפעמים אולי ראש חפוי, ואני אומרת, לא, עתליה, ראש זקוף, ראש למעלה. זה הזמן. את עושה בדיוק את מה שמתאים לך היום. אז תחשבו על זה. איזה כיף שאפשר לעשות מה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו מתאים לנו. ולא תמיד כדאי להקשיב לאחרים. לא תמיד. תקשיבו לאחרים, אבל תקשיבו לעצמכם. הדברים שאתם אומרים לעצמכם, הם בטוח, נכונים יותר וטובים יותר ומותאמים יותר אליכם. זה נשמע כאילו שנדברת עם סיסמאות. לא, ממש לא בסיסמאות. אני מדברת על החיים האמיתיים שלי.
ממש החיים שלי. אז כן, שמי עתליה אוברמן, ואני בשנה האחרונה, אני מורה או חונכת בבית ספר דמוקרטי בקריית אונו. איזה כיף זה להגיד את זה, להגיד את האמת, ולא להתבייש מאחורי משהו. איזה כיף. וכן, אני ממשיכה להתעסק בערכים, וכן, אני ממשיכה לתת סדנאות או מפגשים אישיים עם נשים, אני כן ממשיכה עם זה. אבל כרגע, מה שחשוב לי זה להביא את הערכיות לחינוך של ילדים. בטח בתקופה הזאת, להבין שהכוח והחוסן והתקשורת בתקופה הזאת היא כל כך חשובה, וכל כך נכונה, וכל כך טובה, שכל אחד יכול לעשות את זה. באמת, תקשיבו לעצמכם, כדאי לכם, תעשו את זה, וזה המקום של השינוי. אז דיברנו על אחריות אישית, שלכל אחד יש אחריות אישית משלה או משלו, ואני לקחתי את האחריות בשביל להיות בן אדם נושם, שאני אוכל באמת לקום בבוקר ולהגיד, אני שווה, ממש, אני שווה. לא הייתי מסוגלת להגיד את זה קודם, אני מודה. אז זה הדבר הראשון של האחריות האישית, לכל אחד יש אחריות אישית. קחו את זה בשתי ידיים. לכו עם זה לאן שתרצו. כדאי, באמת כדאי. זה נותן המון ביטחון, המון כוח, ותוכלו לעשות מה שאתם רוצים עם זה אחר כך. עכשיו בואו נדבר על שינוי. הרי כל שינוי הוא מפחיד, הוא לא ידוע, הוא אולי לא יהיה יותר טוב, אולי לא כדאי, אולי מישהו אחר היה עושה את זה אחרת, אולי, נכון, אולי. אבל כשחושבים על שינוי ולוקחים את האחריות על זה, הדברים תמיד נראים יותר טוב. הדשא של השכנים תמיד ירוק יותר. אז מה אתם צריכים לעשות? להסתכל על הדשא של עצמכם. אתם תראו שהוא ירוק גם בתנאי, שאתם משקים אותו ומטפחים אותו. נכון? רק ככה אפשר לעשות. אז תסתכלו על עצמכם כאילו אתם מולכם. זה עובד. מניסיון זה עובד. באמת. עידן רייכל, לפני שיגמר, לזכור, להודות, לעצור, ולזכור מאיפה באנו. זה מה שאומר עידן רייכל. אז זאת התוכנית. דיברנו על שינויים, דיברנו על אחריות אישית. אני מתרגשת עדיין, אני לא יודעת אם אתם שומעים את זה, אבל אני מתרגשת מאוד. אני רוצה לספר לכם מה הולך להיות בתוכניות הבאות. א', אני אשמח אם תצרו איתי קשר, נשים, גברים, שרוצים לדבר על איזשהו ערך מאוד מאוד משמעותי בשבילם, בחיים, בעבודה, בעסקים, בחיים עצמם, לא משנה, ערך מסוים. ערך זה יכול להיות כל דבר. מבחינתי זה יכול להיות כסף, יש שאומרים שכסף זה ערך. זה יכול להיות אחריות, זה יכול להיות השלמה, זה יכול להיות הגשמה, יכול להיות מוסר, יכול להיות כבוד. כל ערך שבא לכם לדבר עליו, צרו איתי קשר. אתם יכולים ליצור איתי קשר בפייסבוק, צרו איתי קשר בטלפון, אני אשאיר טלפון אחר כך, ופשוט נעשה תוכנית כל פעם על ערך אחר. מבחינתי, כמה תוכניות על אותו ערך, רק מנקודות מבט שונות. אני מאוד אוהבת את זה. אז מה שאני מבקשת מכם, זה שבעתיד הקרוב, תיצרו איתי קשר, תגידו לי, עתליה, בא לי היום לדבר על ערך של כבוד. בשביל כבוד צריך לעבוד, יש שאומרים. בסדר גמור. אנחנו נבנה תוכנית משותפת, נבנה שירים משותפים, ונעשה את זה. אז אני מאוד מאוד אשמח, מי שרוצה,
ומה שנותר לי לעשות, אני אעשה היום תוכנית יותר קצרה, זה שוב לחזור על המוטו, שזה אומר להמשיך מחדש, לראות את ההזדמנויות, להקשיב לעצמנו, לקחת אחריות אישית על מה שקורה, להאמין שזה אפשרי, להאמין שאפשר להודות, להאמין בכלל. אני לא בקטע של האמונות, אבל אני בקטע שאפשר לעשות שינוי גם בתקופות הכי קשות. ואנחנו נמצאים בתקופות הקשות. אני מודה שאפילו בתקופה הקשה של היום, הנה הבן שלי שוב חזר למילואים. מה נסגר? אני לא אגיד לכם כמה ימי מילואים כבר היו לו. יש לו מזל שהוא מורה שמקבלים אותו. אז הוא יכול גם לחזור ללימודים תמיד. יש לו מזל שאשתו מקבלת אותו, מכבדת אותו. ויש לו מזל שהבת שלו, הקטנה, המתוקונת, גם יודעת שאבא יצא למילואים, אבל היא שומרת. זה לא מובן מאליו, אבל זה מאוד תלוי בסביבה הקרובה. מאוד תלוי. מה אנחנו יכולים לעשות בשביל אחרים, מה אנחנו יכולים לתת להם, וגם אם זה פוגע בנו, וקשה לנו, וכן קשה לי שהוא במילואים, כן אני בטוחה שקשה גם לאשתו שהוא במילואים, אני יודעת את זה, אבל בואו ניתן לעצמנו התייחסות אישית לנו, ולסביבה שלנו, כי מה שאנחנו אומרים, ומה שאנחנו עושים, משפיע ישירות על האנשים שאנחנו הכי אוהבים בעולם. ישירות. אז מאוד תלוי מה אנחנו מביאים. אפשר לכעוס, אפשר לעשות, אפשר להגיד, אפשר הכל. אבל לכבד, לקבל ולהגיד ולתת את הכוח לצד השני, זה הכי חשוב. בטח בתקופות הקשות של החיים שלנו. אני רואה שיש לי כל מיני תגובות בפייסבוק ואני מאוד נהנית מזה. אז ככה, אז קודם כל נויה יקירתי, את עושה חיים בחול, למה לא? תהני לך. ואת אומרת שלמדת, אני גאה בך ממש, למדת להקשיב לעצמך. נויה, אני ממש גאה, איזה כיף זה לשמוע את זה. וציפי, הקירה שלי, ממש כיף לך להקשיב לי. איזה כיף. את יודעת, ציפי, שאת בתוכניות הקרובות את מגיעה, אז תתחילי לחשוב על איזשהו ערך שבא לך ממש לשים אותו לשולחן, וואו, ויש לנו הרבה על מה לדבר. אני מאוד אשמח. ורות היקירה שלי, וואי, חזרתי, כן, איזה כיף שאת איתי, וכיף שאת פה ברדיו החברתי, וכיף שאנחנו ניפגש שוב. ואביגל, האהובה שלי, התגעגעתי גם אני אלייך. אז כיף נורא שאתם מגיבים, וכיף נורא שאתם פה. אני אשים את השיר האחרון שבחרתי, מיד אחרי זה אנחנו ניפרד. אז השיר האחרון הוא כשהכל יתבהר, מהאלבום של ריטה. וואי, אני שמעתי את השיר הזה היום פעם ראשונה, דרך אגב, שחיפשתי שירים מאוד מעניינים. שיר מקסים לדעתי, כשהכל יתבהר, אנחנו נמצא את הדרך, נלחץ על כפתור הכחול, אני בטוחה שהכל יתבהר, החיים הטובים יחזרו, אני לא יודעת אם יחזרו, אבל הם יהיו טובים יותר, כשכל העננים והעננות והקושי הזה קצת ייעלם. אני מאחלת לזה. אני רוצה להודות לכל מי שיקשיב לי, ואני רואה שמקשיבים לי. איזה כיף. אז כן, זה מרגש אותי. אני שמחה שאתם איתי. אנחנו ניפגש פה בעוד שבועיים, ביום רביעי, בשעה 3. ואני חוזרת ואומרת, אם יש לכם משהו שבא לכם לדבר איתי עליו, על איזשהו ערך שקשור לחיים, שקשור לעבודה, שקשור אליכם בכלל, שקשור בכלל, אני תמיד אשמח. אפשר לעשות את זה פיזית פה, שאני מאוד אוהבת להערך אנשים, אפשר לעשות את זה מרחוק. בקיצור, אפשר לעשות את זה בכל דרך אפשרית. אז אני אומרת לכם להתראות, שנדע ימים טובים, וזהו, להתראות ביום רביעי בעוד שבועיים. ביי ביי.